דברי הימים א', פרק י"ט. ויהי אחרי כן, וימות נחש מלך בני עמון, וימלוך בנו תחתיו. ויאמר דוד, אעשה חסד עם חנון בן נחש, כי עשה אביו עמי חסד. וישלח דוד מלאכים לנחמו על אביו, ויבואו עבדי דוד אל ארץ בני עמון, אל חנון לנחמו. ויאמרו שרי בני עמון לחנון, המכבד דוד את אביך בעיניך, כי שלח לך מנחמים? הלא בעבור לחקור, ולהפוך ולרגל הארץ באו עבדיו אליך. ויקח חנון את עבדי דוד, ויגלחם, ויכרות את מדוויהם בחצי, עד המפסעה, וישלחם. וילכו, ויגידו לדוד על האנשים, וישלח לקראתם, כי היו האנשים נכלמים מאוד. ויאמר המלך, שבו וירחו עד אשר יצמח זקנכם ושבתם. ויראו בני עמון, כי התבאשו עם דוד. וישלח חנון ובני עמון 1,000 כיכר כסף, לזכור להם, מן ארם נהריים ומן ארם מעכה ומצובה, רכב ופרשים. ויזכרו להם 32,000 רכב, ואת מלך מעכה ואת עמו, ויבואו ויחנו לפני מדווה. ובני עמון נאספו מעריהם ויבואו למלחמה. וישמע דוד, וישלח את יואב ואת כל צבא הגיבורים. ויצאו בני עמון, ויערכו מלחמה פתח העיר, והמלאכים אשר באו, לבדם בשדה. וירא יואב, כי הייתה פני המלחמה אליו פנים ואחור, ויבחר מכל בחור בישראל, ויערוך לקראת ארם. ואת יתר העם, נתן ביד אבשי אחיו, ויערכו לקראת בני עמון. ויאמר, אם תחזק ממני ארם, והיית לי לתשועה, ואם בני עמון יחזקו ממך, והושעתיך, חזק ונתחזקה בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו, ואדוני הטוב בעיניו יעשה. ויגש יואב והעם אשר עמו לפני ארם למלחמה, וינוסו מפניו. ובני עמון ראו כי נס ארם, וינוסו גם הם מפני אבשי אחיו, ויבואו העירה, ויבוא יואב ירושלים. וירא ארם, כי נגפו לפני ישראל, וישלחו מלאכים, ויוציאו את ארם אשר מעבר הנהר, ושופח שר צבא הדדעזר לפניהם. ויוגד לדוד, ויאסוף את כל ישראל, ויעבור הירדן, ויבוא עליהם, ויערוך עליהם. ויערוך דוד לקראת ארם מלחמה, וילחמו עמו. וינוס ארם מלפני ישראל. ויהרוג דוד מארם 7,000 רכב ו40,000 איש רגלי, ואת שופח שר הצבא המית. ויראו עבדי הדדעזר, כי נגפו לפני ישראל, וישלימו עם דוד ויעבדוהו. ולא אבא ארם להושיע את בני עמון עוד.